תתן בקריבות. זה וידאו? איזה זמר אני? התפנו ביחד, התפנו. זהו, פתל הכל לבד. איזה קוקסינל, הילד הזה. הופה! הופה! יאללה, הוא אומר לה, יאללה בואי אליי, מאמני, חרמן עכשיו. טוב, מאמין, מה? אוי, אבלון, תזון אותה, אותה. בוא תראה לדעתי שהוא נחנק. לא, ממי. ממי, הקול שלי נפוח, אני לא יכולה. וזה חרא של מישהו. אוי, הבת זונה, בואי נשאל לך את הכוס. גר! לא, ממי. בנו, יש לי פטריות בכוס, מה, ממי. עשית את זה הפוך. הנה עוד אחד בזמן אותה. או, הזמנת פיצה? תן בקריבות, הנה. הנה, הזמנו פיצה. רחוק, הנה. תולים. תביא איך אני עושה לך סלטות עם אופניים. אידי, תראה סלטות אני עושה לך. תעלים, אינדי, תראה אני אצלם רק אותך. תראה סלטות, אינדי. תראה. רגע, הנה הסלטה מגיעה. הסלטה מגיעה. הופה! איזה דפוק. גבר! למה אתה עושה טוב? גבר! גבר! זה העיתון גלובוס? גלובוס, אמרתי לך. גובלוס.